לכולם ויום ראשון שמח, איזה כיף שחזרתם לערוץ שלי, תודו שהתגעגעתם לסט הזה. גם אני. אז אנחנו התכנסנו כאן היום כדי לצלם סרטון שפספסתי את מועדפי החודש, אז אני לא רוצה לעשות לגמרי מועדפי החודש, אני רוצה לעשות סרטון שיותר יתמקד בממש מעט מוצרים. אני חושבת שיש פה 3-4 מוצרים שממש ממש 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 שינו לי את כל השגרה שלי בתקופה האחרונה. אני לא מדברת רק על החודש האחרון, אני מדברת ממש מוצרים שמצאתי בתקופה האחרונה ושהם פשוט באמת שינו לי את כל השגרה שלי. חלק יותר קשורים לגוף, חלק יותר קשורים לפנים, אני לא רוצה לחפור יותר מדי בפתיח, אז בואו פשוט נתחיל. טוב, אנחנו נתחיל במוצרי גוף, ובמוצרי גוף אני רוצה לדבר פה על כמה דברים. יש לי קרמים, יש לי פילינג, יש לי כל מיני שטויות. אנחנו נתחיל בדבר הזה. יש פה שלישייה, סט שכזה, שאני ממש ממש אוהבת את העיצוב של הבקבוקים שלו, הם גם מה זה נעימים, זה מרגיש כאילו, לא יודעת, זה מה זה כיף, אני ממש ממש אוהבת אותם, והם ממש יפים כזה על השידה. יש לי פה 2 שאני משתמשת בהם כרגע, ואת השלישי אני שומרת לאחר כך, כי אני לא צריכה 3 שיהיו פתוחים באמת. אבל בכל מקרה, השלישי הוא בריח טמפטינג נשי, ויש לי פה 2, אחד זה הסיקרט גארדן. אני מדברת על מארז של שלישייה של חלב גוף של ספרינג, אז בטח עכשיו שאמרתי ספרינג אז אתם יכולות לקשר לריחות קודמים שכבר דיברתי עליהם. יש פה את הסיקרט גארדן שהוא ממש בריח כזה תפוח, משהו כזה חמצמץ מתקתק, אני ממש ממש אוהבת אותו. והשלישי הוא הווייט פלאוורס, שזה ה-all time favorite שלי, אחד מהריחות שאני הכי אוהבת מספרינג. בגדול זה חלב גוף, פורמולה חדשה, משהו שאני ממש ממש נדלקתי עליו. אני לא יודעת אם המצלמה תוכל לתפוס את זה כל כך טוב, אבל זה משהו שהוא כאילו, הוא פשוט נספג באור בשניות, כאילו לא מרגישים את זה על האור, הוא מעניק כל כך הרבה לחות, והוא ממש לא משאיר את האור דביק אחר כך, כאילו באמת, זה פשוט נספג בשנייה. בעיקר בתקופה של הקיץ, קרב ומתחיל לבוא אלינו, אז ככה גם האור שלנו פחות יבש ממה שהוא יבש בחורף, אז זאת אומרת אנחנו צריכים פחות לחות ממה שאנחנו צריכים בחורף, וגם אנחנו מזיעים המון, זאת אומרת ככל שהימים מתחילים להיות נעימים יותר והשמש כיפית לנו יותר, אז פחות כיף ללכת בחוץ ביום אחרי שהתמרחת בקרם גוף, כי אתה מרגיש שאתה מין מזיע את כל הקרם גוף שלך. והפורמולה החדשה הזאת, החלב גוף של ספרינג, אחד מהדברים שהכי נדלקתי עליהם לאחרונה. אני יכולה להגיד שפורים היה יום ממש ממש שמשי, וזה היה היום שהתקלחתי בבוקר והייתי עם החלב גוף הזה, ופשוט היה לי מדהים. זה כאילו הגוף שלי ספג את זה בשנייה, לא הזעתי את זה בכלל, זה היה כאילו מדהים. הריח שלו של הווייט פלאוורס הוא כאילו אין דברים כאלה למות. מאוהבת בו, ממש ממש אהבתי אותו, ממש ממש אהבתי את הפורמולה החדשה, באמת. הרבה פעמים כששמים קרמי גוף או קרמי ידיים או דברים כאלה, מרגישים אחר כך את הידיים שומניות כזה, או כזה, לא יודעת, אם מתקלחים בלילה אז רוצים להיכנס למיטה ומרגישים שכזה מדביקים את כל המצעים או משהו כזה, והדבר הזה פשוט נספג בגוף בשנייה. ממש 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 אהבתי את הדבר הזה. למה יש לי 2 פתוחים אתם שואלות? אז את זה אני לקחתי מהמשרד שלי היום. אני יודעת שזה חלב גוף ולא קרם ידיים, אבל פשוט בגלל שהם כל כך יפים, אני שמה לי אחד במשרד שלי על השולחן, וככה כל הזמן יש לי כאילו כמו קרם ידיים, אני משתמשת בזה כקרם ידיים, וזה מדהים, זה נספג בשנייה. אז אם אני שמה את זה ואחר כך רוצה לעבוד על המחשב, אני לא הופכת את כל המחשב שלי לשומני. הרבה פעמים שאני משתמשת בקרמי ידיים שהם עשירים מדי, אז נגיד שמתי קרם, אני לוקחת עיפרון ובאה לכתוב ביומן שלי, ומין משאירה כתם של הקרם על היומן, על הדף של היומן. עם הפורמולה החדשה הזאת של החלב גוף זה ממש ממש לא קורה לי, אני ממש מבסוטה על זה. גם כחלב גוף אחרי מקלחת וגם כקרם ידיים אני משתמשת בזה מלא, אחד מהדברים שעשו לי את התקופה האחרונה. אז יצאתי טיפשה ולא סיפרתי לכם על הדבר הכי חשוב שיש לי מלדבר על כל התחליבי גוף האלה שדיברתי עליהם עד עכשיו. בינתיים כבר הספקתי לצלם עוד סרטון ולפרק את כל הסט ולערוך את הסרטון, ועכשיו אני הרכבתי את כל הסט מחדש בשביל להגיד לכם שמכל התחליבי גוף החדשים האלה בעצם יש סדרה של 15 סוגים שונים של ריחות. זאת אומרת, אני חושבת באמת שכל אחת תוכל למצוא את הריח שהיא הכי תעדיף ואת הריח שהיא הכי תאהב מכל הריחות של ספרינג. כאילו יש אשכרה 15 סוגים שונים של ריחות, זה כאילו מלא. אז על כל הקולקציה הזאת, על כל ה-15 סוגים של הריחות השונים של התחליבי גוף, יש לי, בשבילכן,
קוד הטבה של 20%. אני ארשום אותו כמובן בתיבת המידע, וגם יהיה אותו מופיע איפשהו כאן. מיסרן 20, בגדול 20% הנחה, הטבה על כל התחליבי גוף. זו פורמולה חדשה, משהו שנספג ממש בקלות בעור, שמשאיר את העור אחר כך נעים וכיפי למגע לאורך כל היום, ואני חושבת שאני הולכת לעוף עליו, אני כבר עפה עליו, אבל אני הולכת לעוף עליו בגדול בקיץ שקרב ובא אלינו, והייתי ממליצה על זה ממש בחום. אז אם מישהי הייתה רוצה לנסות, אז למה לא לנסות עם 20% הנחה? אם אנחנו כבר בענייני הגוף, אז נמשיך עם זה. לפני כמה סרטונים הראיתי לכם שקיבלתי מגילטי ניסיון את ה-exfoliating scrub, פילינג לגוף של חברת אורלי. זה הדבר הראשון, אני חושבת, מחברת אורלי שיצא לי לנסות, שמעתי עליהם המון המון המון. אני אגיד לכם בשיא הכנות, הדבר הזה הוא בריח של פפאיה וגרייפפרוט, פפאיה ואשכולית. פחות הריח שאני מתחברת אליו, זה משהו מאוד מאוד הדרי, מאוד של פירות הדר, פחות משהו שאני מתחברת אליו, פחות הסגנון שלי, אבל זה משהו שלא משאיר אחריו ריח. זאת אומרת, אם אני עושה פילינג גוף ואחר כך מסתבנת בסבון גוף, אני לא אריח על הגוף שלי את הריח הזה, אז אני משתמשת בו, אני ממשיכה להשתמש בו, למרות שהריח שלו הוא לא הפייבוריט שלי. מה שכן, יש בו כמה דברים שממש שינו לי את החיים מבחינת פילינג למקלחת. דבר ראשון, הטיובה שלו. הפילינגים שאני רגילה אליהם עד עכשיו בדרך כלל היו מסבון. סבון היא הייתה החברה שרק ממנה הייתי קונה את הפילינגים שלי. אני חולה על הפילינג שלהם, של הרוסטי ושל היסמין, והם פשוט מדהימים, והם הופכים את כל המקלחת לכאילו לחוויה ממש אחרת. אבל בפילינגים של סבון זה מין כלי כזה שפותחים אותו, ואיכשהו כל המים מהמקלחת נכנסים לתוך הכלי והורסים לי את כל הפילינג. כל פעם זה קורה, לא משנה כמה אני מנסה לשמור על זה. הדבר הזה ממש התלהבתי ממנו, שהוא מגיע בטיובה כזאת שפשוט לוחצים את זה, ואני לא יכולה להרוס את הפילינג שקיים בתוך הטיוב. זה משהו שבחיים לא היה לי לפני זה, ובחיים לא חשבתי שאני אתלהב ממנו כל כך. מעבר לזה, יש משהו בגרגירים של הפילינג הזה. מה, אני אשים את זה עכשיו על היד, ואז אני אלכלך את כל היד שלי לכל הסרטון. יש משהו בגרגירים של הפילינג הזה, שהם לא, אני לא חושבת שהמצלמה יכולה לראות את זה, אבל הם לא אחידים. כאילו משהו בזה מרגיש לי הרבה יותר טבעי, מזה שלא כל גרגיר נראה בדיוק אותו דבר. זה משהו הרבה יותר טבעי לי, זה משהו שהוא הרבה פחות מכני ותעשייתי, כמו נגיד בפילינגים של סבון, שאני באמת אוהבת אותם, אבל משהו בהם מרגיש מאוד תעשייתי, ולעומת זה משהו בפילינגים האלה מרגיש מאוד אורגני כזה, כאילו מאוד שהם נעשו באופן טבעי. אני לא חושבת שזה באמת אורגני, כאילו זה נראה לי רק התחושה שלו, אבל התחושה שלו אני פשוט לא יכולה לוותר עליה. שתבינו, אני לא אוהבת את הריח של זה בכלל, הוא ממש לא הקאפ אוף טי שלי, אבל אני לא יכולה לוותר על הפילינג הזה במקלחת. כאילו משהו בו ממש שונה מבחינתי. אני לא יודעת איך להסביר את זה. כל האפליקטור שלו, כל העיסוי של הגוף איתו הוא פשוט פילינג ממש שונה וממש טוב, ואני באמת ממש אוהבת אותו. אני משתמשת בו משהו כמו פעמיים בשבוע. כמובן שאחר כך עם החלב לחוץ של ספרינג זה בכלל הופך כאילו את כל הגוף למדהים, אבל בגדול זה מין כזה, כן, זה עושה פילינג לכל העור. אני מעשה את זה ממש טוב, אני ממש אוהבת אותו. אני משתמשת בו לא כל יום, אבל ללא ספק פעמיים בשבוע אני משתמשת בדבר הזה, ומאוהבת בו למרות הריח שלו, שאני לא ממש אוהבת אותו, ואם יש את הדבר הזה בריחות אחרים, אז ללא ספק אני ארכוש את זה אחר כך. נעבור מגוף לפנים. יש לנו מפנים 3 מוצרים בערך. המוצר הראשון דיברתי עליו כבר בערוץ, אבל אני לא יכולה שלא להזכיר אותו שוב. אחד המוצרים שהכי שינו לי את כל השגרה של הסרת איפור שלי, ואני חושבת שגם מאוד עוזרים לפנים שלי להישאר במצב של הרבה פחות פצעים, ושהם נראים הרבה יותר טוב כי הם תמיד נקיות. אי אפשר עם הדבר הזה להצליח לא לנקות את הפנים כמו שצריך. אני מודעת לזה שהמסיר איפור הזה הוא טיפה יקר, הוא עלה לי משהו באזור 170 שקלים בסופר פארם. האמת שלא בדקתי באתר של קליניק, אולי שם זה יותר זול, אני לא יודעת, שווה לבדוק. שמעתי המון אנשים שמשווים את זה למוצרים אחרים, לא ממש יצא לי להתנסות במוצרים אחרים. יצא לי להתנסות בשמן קוקוס, לנסות להוריד עם זה את האיפור. זה גם ממש לא הוריד לי את האיפור כמו זה, וגם גרם לי לפצעים אחר כך, אז אני פחות בעניין של השמן קוקוס, אני חושבת שזה פשוט פחות מתאים לי. אבל כן, הבאם הזה שמוריד איפור של קליניק, ללא ספק חשבתי שיש עליו יותר מדי הייפ, ושזה משהו כאילו שהוא מאוד מדובר ביוטיוב, אז בטח משלמים למלא אנשים לדבר על זה או משהו כזה. אני חייבת להגיד
את המוצר הספציפי הזה אני קניתי מהכסף שלי, קליניק לא שילמו לי או לא נתנו לי בשביל לדבר עליו, ואחרי שניסיתי אותו וכבר אמרתי לכם שאני אוהבת אותו, אז באמת קיבלתי משלוח של קליניק והיה שם גם את המסיר איפור הזה. אז כאילו כן יש לי אחד בבית, שזה לא האחד הזה, על זה אתם יכולות לראות פה את המדבקות של סופר פארם. כן, יש לי אחד בבית שכן קיבלתי בחינם, אבל אני חייבת להגיד שלא שילמו לי או משהו כזה בשביל לדבר עליו, אני באמת כאילו מכל הלב חייבת להגיד לכם שזה המסיר איפור by far הכי טוב שיצא לי להשתמש בו בעולם, ולא סתם אני חופרת עליו כל כך הרבה בערוץ שלי, כי הוא באמת שינה לי את כל השגרה של הסיר איפור. ואם כבר אנחנו מדברים על הסיר איפור, אז בואו נדבר קצת על לשים איפור. יש מוצר שהאמת אני חושבת קיבלתי לסקירה לפני איזה חצי שנה, והוא פשוט ישב אצלי בארון ולא חשבתי שאני אתייחס אליו בערוץ שלי, כי אני לא יכולה להתייחס לכל מוצר שמגיע אליי הביתה, ויש שם מוצרים שהם לא שווים את זה מבחינתי, כאילו שהם פחות מעניינים או שאני פחות רוצה לדבר עליהם. אם ככה שינוי מזג האוויר, גוון העור שלי טיפה השתנה, וחיפשתי קונסילר, חיפשתי בתוך הארון שלי, בתוך הדברים שהיו, וגיליתי את הדבר הזה שנשלח אליי מבורז'ואה. יש פה קונסילר שקוראים לו Radiance Reveal, אני חושבת. אני לא סגורה על כמה הדבר הזה עולה, אבל הוא היה בגוון שלי, אז ניסיתי להשתמש בו, והוא אחד הקונסילרים הכי מוצלחים שהיו לי בתקופה האחרונה. אני חייבת להגיד שבורז'ואה לא יצא לי לנסות יותר מדי מוצרים שלהם. אני חושבת שיצא לי לנסות את הקונסילר הזה, פודרה אחת וכמה צלליות, שפחות התלהבתי מהצלליות, אבל גם הקונסילר וגם הפודרה מצאתי שהם היו דברים שפשוט לא נכנסו לי לקמטוטים בכלל וישבו פיקס על העור שלי. הפודרה הייתה מלפני איזה שנתיים וכבר נגמרה לי ממש מזמן, אבל אני חייבת להגיד שאני ממליצה בחום על הקונסילר הזה, על Radiance Reveal. אני בגוון 03 של בורז'ואה, הוא לא נכנס לי לקמטוטים, הוא נשאר בול פיקס במקום כל היום, אני לא צריכה לדאוג לגבי כזה לעשות כל מיני כאלה ותיקונים וזה. ממש אהבתי אותו. אני לא בן אדם שכל קונסילר ממש מרשים אותו בקלות, והדבר הזה אני משתמשת בו, אני חושבת כבר חודש. אני חושבת שכבר עשיתי מדריך איפור בערוץ שלי שדיברתי איתכם עליו. אני ממש אוהבת אותו, הוא באמת מומלץ בחום. והמוצרים האחרונים שאני אדבר עליהם הם החבילה שלי מקלר פופ. אני בטוחה שלא כולכם ראיתם את הלייב שעשיתי לפני שבוע וקצת בערוץ שלי. עשיתי לייב של פתיחת חבילה מקלר פופ. את החבילה הזאת אני הזמנתי בחודש אוגוסט, וכבר דיברתי על זה באיזשהו סרטון של מומלצים בערוץ שלי. הכנסתי את זה כמאכזבים, כי חיכיתי לחבילה הזאת כל כך הרבה זמן, והייתי איתם במיילים לגבי זה שהחבילה לא מגיעה, ובסוף אמרו לי שהם לא יכולים לעזור לי, כי החבילה פשוט נאבדה בדרך, והקולקציה הזאת הייתה קולקציה שנגמרה כבר, ואין לי איך להזמין אותה שוב. זאת קולקציה של יוטיוברית בשם ג'ן, שממש אני באמת אחת היוטיובריות שאני הכי אוהבת בכל עולם היוטיוב, וכל כך רציתי לפרגן לה, וכל כך רציתי לקנות את המוצרים ולנסות אותם, והם פשוט לא הגיעו לעולם. הזמנתי את זה בחודש אוגוסט, עכשיו חודש מרץ, והמוצרים האלה הגיעו עכשיו. אני הייתי בהלם שהחבילה הזאת הגיעה בדואר, באמת בהלם. יש לי פה 3 מוצרי שפתיים שאני חייבת להגיד שעדיין לא ניסיתי אותם, אז אין לי משהו ספציפי להגיד עליהם. אבל הצלליות, אלוהים, הצלליות, פתאום אני מתחילה להבין על מה כל העולם מדבר שהוא מדבר על הצלליות של קלר פופ. יש פה 4 גוונים, עד, טרה וקאטר, שזה 4 מספרים בצרפתית, שאני לא יודעת להגיד את זה בצרפתית, אז אל תצחקו על המבטא שלי. בגדול לכל הקולקציה קוראים ג'ן אסקווה, שכאילו קוראים לה ג'ן, אז זה מאוד מצחיק, משחק מילים שכזה. אז כאילו כל הדברים הם עם רפרנס לצרפתית, לפחות כל הצלליות, המוצרים של השפתיים פחות. ואני פשוט לא יודעת איך להסביר את זה במילים. אני לא חושבת שמתישהו בחיים שלי התלהבתי מצללית. אני לא בן אדם ששם הרבה צלליות, אז אז גם הטכניקה שלי לא כל כך טובה, ואני לא כל כך מתלהבת מצלליות, אבל תקשיבו, הדבר הזה הוא פשוט קרמי וכל כך נוח לעבוד איתו, וכאילו מרגיש לי שאי אפשר לפשל עם הצלליות של קלר פופ. ממש התלהבתי. אני חושבת שגם הבחירה של הצבעים שלה הייתה מדהימה, כאילו יש פה אחד שהוא יותר בהיר כזה, יש פה 2 שהם יותר חומים, אחד יותר אדמדם כזה, אחד יותר טבעי, ואחד יותר כהה כדי להקפיץ את כל הלוק. התלהבתי מהדבר הזה, פיגוזים. אני באמת חושבת שאם לא הייתי כל כך מאוכזבת מהמשלוח שלהם, שכמובן ברור לכולנו שזה לא היה אשמתם של קלר פופ, זה היה אשמתם של דואר ישראל, שכאילו החבילה שלי פשוט נתקעה בדואר כמה חודשים עד שזה הגיע אליי. אבל אם לא הייתי יוצאת בהרגשה כל כך רעה מהמשלוח הזה, אני חושבת שהייתי כבר היום שמה עוד הזמנה של מלא דברים של קלר פופ, כי
התלהבתי מהחברה הזאת בטירוף, אני לא מאמינה שלא יצא לי לנסות אותם עד עכשיו. לגבי המוצרי שפתיים, יש לי פה עוד 3 שאני מתכוונת לנסות בהמשך ולחזור אליכם. הכתום הזה מדליק אותי רצח, אני חייבת לנסות אותו. זהו, זה היה כל הסרטון של היום. אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם אז אל תשכחו לעשות לי לייק, להגיב לי למטה, ואם מישהו עדיין לא רשום לערוץ שלי, אני ממש אשמח אם תעשו את זה על ידי לחיצה על הכפתור האדום כאן למטה, תלחצו גם על הפעמון, ואנחנו נתראה כבר בסרטון הבא. ביי!